לכם, בוקר טוב, אנחנו עם היום בכנסת, פותחים את יומה ה-131 של המלחמה בעזה. אתמול חזרו מקהיר ראשי המוסד והשב"כ, הם השתתפו שם בפסגה עם ראש ממשלת קטר וראש המודיעין המצרי במטרה לקדם מתווה לשחרור החטופים. בעניין הזה ובעוד נושאים מצטרפת אלינו שירית אביטן כהן, ישראל היום, שלום. נעלה נדע, בוקר טוב. ספרי לנו על המשלחת הזו שכאמור כבר הספיקה לחזור מהשיחות שם. ועל ההתנהלות, ומה הם יצאו? יצאו לה רק להקשיב, כי שמענו, צריך לומר, ביקורת מצד ראש האופוזיציה, לפיד על נתניהו, בלילה גם בליכוד הגיבו ללפיד, תעשי לנו סדר בעניין. נכון, אז באמת ראש הממשלה שולח בסופו של דבר, ראש הממשלה וקבינט המלחמה, מחליטים לשלוח את הנציגות הישראלית לשיחות בקהיר, למרות שהדרישות של חמאס מופרכות, והיו מי שאמרו, אסור לנו לשלוח את הנציגים הישראלים, כי ברגע שאתה שולח אותם, אתה בעצם מאושש את הדרישות, ומשם אתה מתחיל את המסע ומתן. אבל אחרי השיחה של ביידן עם ראש הממשלה נתניהו, והלחץ האמריקאי, והעובדה שראש ה-CIA בעצמו מגיע למצרים, ישראל אומרת, אנחנו שולחים לשם נציגות שתקשיב. כלומר, אנחנו באים לשמוע את ההצעות, ומשם נתקדם. על זה באמת אנחנו שומעים ביקורת אתמול של לפיד, שיש איזושהי תחושה שראש הממשלה נתניהו מעכב את העסקה, או לא רוצה שהיא תצא לפועל, ובעקבותיה גם ביקורת מאוד מאוד נוקבת חזרה של אנשי הליכוד. בסופו של דבר, צריך להגיד, האינטרס הישראלי פה בעסקה, אני שומעת את זה מכל הצמרת המדינית של ישראל, הוא אינטרס חיובי. אנחנו רוצים את העסקה הזו, תברניטי הממשלה, הקבינט המלחמה אומרים, לכולנו יש אינטרס בזה, אבל לא בכל מחיר, ושאלת המחיר היא זו שעומדת כעת על השולחן, והמסע ומתן התחיל. כלומר, עכשיו אנחנו בעיצומו של המסע ומתן, והימין האלה, הקרובים יהיו קריטיים, אנחנו נשמע מה חמאס מוכן לרדת ממנו, והוא יצטרך לרדת מחלק ניכר מהדרישות שלו, בעיקר בסיפור שקשור להר הבית, שהוא דחף פנימה, בלי שזה עלה בפסגת פריז, וכמובן המספרים האסטרונומיים של המחבלים שהוא חושב שהוא יראה בבית בסופו של דבר. כן, צריך להזכיר שירית שלמעשה חלקים בקואליציה, כמו שר האוצר סמוטריץ', חשבו שמדינת ישראל לא צריכה לשלוח בכלל נציגות ישראלית לשיחות הללו. נכון, אז זה היה ויכוח באמת נוקב פנימה, וצריך להגיד שבסופו של דבר, כשראש הממשלה נתניהו הקים את קבינט המלחמה, הוא צמצם באופן ניכר את היכולת השפעה גם של איתמר בן גביר, גם של השר בצלאל סמוטריץ', שאומר, עדיף להמשיך ולעקוד בהם צבאית, ולא לשאת ולתת עם האויבים הנאצים, כך הוא מכנה אותם, אבל ברגע שהם אומרים את זה מהצד, ומי שמקבל את ההחלטות בנושא הזה, זה אייזנקוט, גנץ, נתניהו וגלנט, הוא מצמצם באופן משמעותי את ההשפעה שלהם, הם יכולים להגיד שזה לא מוצא חן בעיניהם, אבל השלב שבו הם יוכלו להכריע בו, יהיה רק כאשר עסקה תובע לפניהם במסגרת קבינט מדיני מתכונות. כן, טוב, ברקע הזה למעשה של עסקה יוצאת היום משלחת של משפחות החטופים, ממש בשעה זו לאג, כדי מה שנקרא להתלונן בפני בית המשפט הבינלאומי. הנה אנחנו רואים את התמונות במסיבת העיתונים שהתקיימה לפני שעה קלה, על כך שעדיין נמצאים בשבי 134 חטופים. נכון, סיפורים באמת קורעי לב ששומעים שם לפני העלייה למטוס, ובאמת איזשהו ניסיון לגייס את המערכה הבינלאומית כדי ללחוץ על חמאס. אנחנו לא רואים את הלחץ הזה מופנה נגד מחבלי חמאס שמחזיקים בשבי תינוקות, ילדים, נשים, מבוגרים, זקנים. אנחנו לא שומעים את הלחץ הזה כמו שישראל הייתה רוצה לשמוע אותו. הלחץ בעיקר מופנה כלפי ישראל והדרישה להכניס עוד סיוע הומניטרי, לעצור את המלחמה. זה הלחץ שאנחנו שומעים כשכאילו נדמה שהעולם אחרי השבעה באוקטובר, ככל שנוקף הזמן, הוא שוכח מהעובדה שארגון טרור מחזיק בידיים שלו אזרחים. זה אירוע בלתי יאומן, ובאמת הנסיעה הזו של המשפחות מנסה אולי פעם נוספת, אולי באיזושהי תקווה תמימה, להגיד לעולם, יש שם אזרחים, אנחנו צריכים את ההתגייסות שלכם, ואנחנו יודעים שללחץ הבינלאומי הזה, על חמאס יש אפקטים, יש לו יכולת להשפיע במיוחד דרך המתווכות, גם קטר, גם מצרים שרוצות לשמור על המעמד שלהם כמי שיכולות לנהל את האירוע הזה, ונקווה באמת שזה יעבוד לפחות איתם. כן. שירית, בוא נדבר על דיון שהתקיים היום בוועדת כלכלה, בעניין התנהלות הבנקים כאן בישראל, נוכח הצו האמריקאי, המטיל סנקציות כלכליות אישיות
על ארבעה מתושבי יהודה ושומרון, ראינו את ארצות הברית עושה הזאת, אחר כך גם בריטניה, ואתמול גם צרפת מודיעה על סנקציות כאלו של, על 28 אזרחים. אז תראה, המבול הזה של ההתערבות הגסה, צריך להגיד, בריבונות הישראלית, ביכולת השיפוט, בחוק, במערכת החוק והסדר שלנו, היא אירוע מטורף מבחינה בינלאומית. הממשלה לא מצליחה להגיב לו בזמן. ברגע שארצות הברית מוציאה את הצווים נגד ארבעה מתנחלים, וישראל לא מגיבה לו, זה היה צפוי שהשטף ימשיך. אפשר לנחש מי יהיו הבאות בתור. זה מתחיל בבריטניה אחר כך, צרפת, אני מתארת לעצמי שהיום נשמע על מדינות נוספות, אולי גרמניה, כל המדינות האלה שמסתכלות באופן לא חיובי על העובדה שיש ישראלים שמתיישבים מאחורי, מעבר לגבולות 67, מנצלים בעצם את היכולת שלהם עכשיו לנסות ולהשפיע באמצעות אותם צווים, זה מתבסס כמובן על קמפיין אלימות המתנחלים, שברובו המוחלט שקרי יש להגיד, אבל הדבר הזה הוא... אתה יכול לא לאהוב את ההתיישבות ביהודה ושומרון, אפשר להגיד שזה לא בסדר, שזה נוגע את החוק הבינלאומי, הכל סבבה. אבל ברגע שמדינות זרות מרשות לעצמן להטיל צווים נגד אזרחי ישראל, בסוף הם אזרחי ישראל כמוני וכמוך, נדב, ברגע שהם מרשות לעצמם לעשות את זה, זה דריסה גסה בעצם של הגבולות, של החוקים הבינלאומיים, של כבוד בין ידידות, צריך להגיד, ומדינת ישראל לא הגיבה בזמן. אנחנו יודעים שהשבוע הייתה פגישה אצל ראש הממשלה בלשכה, יחד עם השר סמוטריץ', אומרים שם שיש שם איזשהו סל כלים, בינתיים אנחנו לא שומעים שעושים בו שימוש, ואם לא יצאו לדרך בקרוב, אנחנו כאמור נראה מדינות נוספות עושות בדבר הזה שימוש. כן, וזה למעשה הדיון שמתקיים עכשיו. שירית אביטן כהן, כתבת המדינית של ישראל היום, תודה רבה לך. בשמחה, בשורות טובות. הדיון כאמור מתנהל ממש בשעה זו בוועדת הכלכלה בעניין הזה, כדי לראות כיצד מדינת ישראל מגיבה לאותן סנקציות אמריקאיות על אזרחיה, כאמור, אזרחים שלא עברו כאן הליך משפטי, ועכשיו הבנקים נאלצים להתמודד במסגרת הסנקציות הללו, חברי הכנסת ביקשו לדון כדי לטפל בסוגיה הזו, בואו נראה את הדיון הזה. ואני לא נכנס לך לשאלה, אני רק לא יודע איך בנק הדואר נכנס לפה, אבל לא משנה, לא ניכנס, ניכנס זה עוד מעט בדיון. אוקיי, אני רק אומר, יש פה איזון שמחויב להילקח בחשבון, לא לדבריי, לדברי הפסיקה. כל מקרה צריך להיות לגופו, יש מקרים מסוגים שונים, שלושת המקרים שאמרתי הם מסוגים שונים. אני חושב, וגם אחרי קריאת ההנחיות של המפקח, על הבנקים, לכן הופתעתי מהגיבוי שנתתם לבנק לאומי, ולא לחינם אגב, אדוני היושב ראש, לא כל הבנקים נהגו אותו דבר. במקרה הזה. לא כולם הקפיאו באופן מוחלט החשבונות. עכשיו אני אומר, גם לפי הצו של הנשיא ביידן, הוא לא אמר שמשפחת לוי, נמצאת פה אגב, הוא לא אמר שמשפחת לוי יש לה גזר דין למות ברעב, או לא לקבל טיפול רפואי, או להפוך להומלסים. אפילו הצו עצמו לא אמר את זה. אז אתם אומרים את זה? אז הבנקים אומרים את זה? אז אי אפשר להגיע להסדר, אני אומר שוב, מדובר על, אנחנו הרי, הביקורת שלנו בהקשר המדיני, ואני בטוח שמר חיית יציג את זה כאן, הרי אנחנו תמיד דיברנו בשבח עיקרון המשלימות. הרי ארצות הברית נהגה פה, וגם צרפת וגם בריטניה נהגו פה באופן לא, לא רק לא קולגיאלי, לא הוגן. צרפת הבנתי רק עשרה כניסה, לא, לא, אבל זה שלב ראשון. אבל מדינות דמוקרטיות, כשיש במדינה שלנו הליך משטרי ומשפטי מפורט, אנחנו מדברים על עינון שלא הורשע, לא הוגש נגדו כתב אישום. אז שוב אני אומר, שים בצד את העניין המדיני, אבל שאנחנו דנים בלגופו של עניין, במקרה הזה, מה, לא יהיה הסדר? לומר לאנשים לתת למחיה? קודם כל? מה, זה לא איזון נכון יותר? המפקח, נציגי המפקח על הבנקים? אפילו חוק ההוצאה לפועל נותן... למחיה? בדיוק. בין זה לזה? מתייחס לנושא של הגנת השכר. עכשיו, יותר מזה אני אומר לך, דוד. לא יודע, הנשיא ביידן יתקן אותי, מר חיית, אם אני טועה, הזמן האחרון, יש פה מושג שעולה הרבה בתקשורת, זה נקרא דוד הבלתי מעורבים. עכשיו אני לא נכנס לשאלה אם בעזה יש בלתי מעורבים, אני אגב חושב שפחות, הרבה פחות ממה שמתואר בתקשורת, אנחנו רואים את זה והחיילים שלנו נכנסים בכל בית, רואים את המעורבות בכל בית. רק מהיד של החמאס, לפה של אזרחי עזה, מעגל ראשון דוד, רק העובדים, אנשי החמאס, אנחנו מגיעים לכמעט 1.5 מיליון איש בעזה. אלו שקשורים מעגל ראשון לחמאס. אבל בכל אופן המושג הוא מושג, ליאור, לא? המושג. בלתי מעורבים. עכשיו אני שואל את בנק לאומי ואת בנק הדואר, אשתו של אילון לוי, מעורבת או בלתי מעורבת? איך אתם מעיזים עליה? קודם כל הייתם צריכים לפקח על הבנקים לומר, את הכסף של האישה בחוץ, הכסף של השותף שלו, הוא מעורב בזה? עליו יש צו.
מה זה, איפה נעלם? כן, זה חבר הכנסת עמית הלוי מציע, מבקש להציע את הדיון הזה, וכאמור הדיון הזה מתקיים עכשיו בוועדת הכלכלה, אולי אנחנו עוד נשוב אליו, אבל בואו נצרף אלינו כרגע את חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, שלום. חבר הכנסת מלביצקי איתנו? מיד אנחנו נשמע אותו, חבר הכנסת מלביצקי, ניסיון נוסף? מיד נדבר עם חבר הכנסת מלביצקי בדיוק על העניין הזה, על איך מדינת ישראל מבקשת להתמודד מול הסנקציות, כפי ששמענו את שירית אביטן כהן, מבול של סנקציות של מדינות כלפי אזרחי המדינה. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, אנחנו נשים אותך שוב, שלום. טוב, אז חברים, כשהוא יהיה על הקו תעדכנו אותנו. הנה הוא איתנו, חנוך. כן, שומע מצוין. שלום, שלום. שלום. אתה שומע מצוין, אנחנו לא שמענו אותך. איך מדינת ישראל צריכה להתמודד עם האירוע הזה, כאמור? גם האמריקנים, לאחריהם הבריטים, והנה אתמול צרפת, כבר מגדילה לעשות ולהטיל סנקציות על 28 אזרחי מדינת ישראל. צריך להתמודד. אני הייתי בפגישה בבנק ישראל לפני כמה ימים בנושא אחר, והנושא הזה עלה. פועלים, עושים מה שעושים, עושים בשקט, כדי לא להגביר את הלהבות דווקא, אבל ברור לחלוטין בעיניי שהממשלה צריכה לקחת את זה, ושיהיה מישהו שאחראי על תכלול כל האירוע הזה, זה בלתי אפשרי, לא מתקבל על הדעת. לא מתקבל על הדעת, אבל בסוף, אתה יודע, מדינת ישראל, כפי ששמענו גם קודם לכן את חבר הכנסת הלוי, גם אתמול הוא דיבר איתנו על זה כאן, צריכה לשמור על אזרחיה, כי היום, מה שזה נקרא, אזרחים שנתגרים מעבר לקו הירוק, מחר זה יכול להיות אזרחים אחרים, אזרחים שלא עברו עניין או הליך משפטי, אני אקרא לו כך, במדינת ישראל. לגמרי, אין על זה מחלוקת. ולכן אני חושב שממשלת ישראל צריכה לקחת את זה תחת אחריותה וטיפולה הישיר, ולמנות את אחד משרי הממשלה או מישהו אחר שיחליט ראש הממשלה, פרויקטור על הדבר הזה, ולהרוג את זה שזה עכשיו, זה כבר לא קטן, אבל זה חייב להיות מטופל ובאגרסיביות כרגע. אתמול יצא מישראל משלחת לקהיר, ברשות ראש המוסד וגם ראש השבק, כדי להגיע למתווה, לעסקה של שחרור חטופים. שמענו לא מעט חברי קואליציה, ביניהם גם שר האוצר סמוטריץ', שתוקפים את האירוע הזה, טוענים שמדינת ישראל לא צריכה לשאת ולתת עם חמאס, שהדרך היחידה היא הדרך הצבאית. דעתך בעניין? דעתי בעניין שיש מי שמנהל את מדיניות החוץ של מדינת ישראל, ראש הממשלה, שר החוץ, אחרים, צריך לתת להם לעשות את עבודתם, וגם מה שלי נראה בבטן, וגם לשרים אחרים אולי, מה שנראה בבטן, שלא נמצאים ממש בסוד העניינים הללו, ובאים ומתבטאים בהתלהמות ובחוזקה, זה לא מרשים אף אחד, זה לא עושה טוב לנו בעת הזאת. צריך את מדיניות החוץ לתת לטפל למי שמנהל את מדיניות החוץ, ושר האוצר סמוטריץ', ברוך השם, יש מספיק אתגרים עם התקציב שבא עלינו, עדיף שיתעסק בזה. יושב ראש הציונות הדתית סמוטריץ' לא נמצא בסוד העניינים? הוא לא חבר בכיר בממשלה הזו כדי להיות... הוא לא, אלו שמנהלים את מדיניות החוץ של מדינת ישראל, עד כמה שאני מבין. יש אירוע, מגה אירוע, עם תקציב המתוקן כרגע, עם כל מה שצריך לעשות במשק. בואו נתמקד בזה, ולא בדברים שהם לא בתחום אחריותו הישירה. בואו נגיד ככה בעדינות. הזכרת את מי שמנהל את מדיניות החוץ, וזה כאמור ראש הממשלה נתניהו, לא אמרת את שמו, אז נאמר זאת, אבל הוא למעשה שהוא שולח את המשלחת הזו, הוא מבקש שלמעשה הם רק יאזינו, ראש האופוזיציה לפיד תוקף ואומר, לא ייתכן שממשלת ישראל תגיע למסע ומתן במצרים על תקן של מאזינה בלבד, ותסרב להציג נייר עמדה שגיבשו גורמי המקצוע כאן. לפיד טוען שמדובר בנסיבות פוליטיות. לפיד שלזכותו יש את סכם הגז המפואר, זה שאמר ממש עד לא מזמן שחיזבאללה כנראה מורתע, ועוד כל מיני אמירות מהסוג הללו, לקחת את האמירות שלו ברצינות, באמת, לשכנים שלי בבניין יש אמירות יותר רציניות. לפיד לצערי הרב, במקום להיכנס לממשלה ואז אולי הוא יבין על מה הוא מדבר, מתעקש להיות אופוזיציונר חסר אחריות מהיציאה,
שלא עושה דבר חוץ מלהעיר הערות לא בונות בלשון עדינה ולהלהיט את הרוחות. ובכל זאת בוא נתייחס חבר הכנסת מלביצקי לגופו של עניין, אם מדינת ישראל כבר מחליטה לשלוח נציגות אל השיחות הללו, לא כדאי להגיע עם איזושהי עמדה? זה בדיוק האומנות של ניהול מדיניות חוץ, ואני בנושא הזה סומך על ראש הממשלה 10 פעמים יותר מאשר אני סומך על יאיר לפיד או כל אחד עבר אחר מהבחינה הזאת. הוא יודע מה לעשות, הוא יודע איך לעשות, ועדיף שניתן לו ולשר החוץ ולכל מי שמנהל את העניינים הללו להמשיך לעשות את זה. בינתיים זה נעשה בצורה טובה. טוב, בוא נדבר על תקציב המדינה. אתה חבר ועדת הכספים, התקציב הזה מגיע אליכם, אל הוועדה, לקראת הקריאה השנייה והשלישית. כבר אפשר לומר שהוא לא יעבור עד התאריך ה-19 בפברואר, התאריך שלמעשה הוא צריך לעבור לפי החוק. ברור, הוא שהוא לא יעבור עד ה-19 בפברואר, היועצת המשפטית של הכנסת כבר אמרה זה מזמן, שהיא תאפשר את ה-30 יום שקבועים בחוק. זה אומר שהולכים לקיצוץ רוחבי. נכון, נכון. זאת אומרת, הולכים לקיצוץ רוחבי. בסדר, התקציב יעבור כמה ימים אחרי, ואני מניח שאת מה שצריך לתקן יתקנו, אבל אותי זה, סליחה, פחות מטריד. מה מטריד אותך אז בעניין הזה? מטריד אותי התוכן של התקציב. כי אני חושב שאם מודי'ס, הדבר היחיד שהיא מציינת לחיוב מהתקציב הזה, זה הטלת מע"מ, להעלות את שיעור המע"מ ב-2025, אז אנחנו עושים משהו לא בסדר. אנחנו צריכים לבוא ולראות איך אנחנו מביאים תקציב מעודק יותר, שמצד אחד מקצץ יותר ממה שקוצץ בו עד עכשיו, ומצד שני גם מאפשר צמיחה. התקציב הזה, לצערי הרב, אני לא רואה בו שום אופק של צמיחה. אני רואה בו מאיפה יש בור תקציבי. טוב, אז בואו נראה מאיפה אנחנו לוקחים. מה אתה רואה אחרת משר האוצר סמוטריץ', גם מראש הממשלה שמתפארים בתקציב הזה? אמרת שאתה סומך על ראש הממשלה בעניין של מדיניות החוץ, אז בעניין הכלכלי פחות אפשר להבין? אני לא רוצה להתבטא בעניין מה חושב ראש הממשלה על התקציב, או מה חושב שר האוצר על התקציב, וזה צריך לשאול אותם. אני אומר שמבחינתי, אחרי שקראתי לעומק את התקציב, אחרי שקראתי את הדוח של מודי'ס, אחרי שישבתי עם לא מעט כלכלנים, דרך אגב, כדי להבין את האירוע קצת יותר, אני משוכנע שאפשר לעשות דברים אחרת, אפשר את החלוקה הפנימית לעשות אחרת, אפשר כן לנצל את הנקודת משבר הזו כדי לצאת ולצמוח ולעשות מהלכים, כמו הנגיעה בפנסיות התקציביות, כמו חלוקה מחדש של כל אירוע הסובסידיות והתמיכות, דברים שנמנעו מלעשות עד עכשיו ועכשיו, דווקא עכשיו אפשר לעשות אותם, ושישפיעו בחיוב משמעותי על התקציב, ולא רק ייתנו מימון זמני לבור שנוצר כרגע. צריך גם להבין, התקציב הזה מתייחס כל כולו רק למלחמה בדרום. אם תתרחש עלינו מלחמה בלבנון, ועושה רושם שאנחנו הולכים לשם, אנחנו מדברים על אירוע אחר לגמרי, ואז מה, נצטרך עוד פעם לחזור, ועוד פעם לראות מאיפה אנחנו מביאים כסף, במקום לבוא ולצפות את זה מעכשיו, ולצאת עם משהו שגם יאפשר לגדול מהדבר הזה. אלו הערות המרכזיות. משהו, ועם זה אנחנו נסיים, משהו ישתנה כתוצאה מההערות שלך ושל חברי ועדת הכספים בתקציב הזה? אני מקווה מאוד, אני אעשה את המקסימום שכך יהיה. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לכם. בעוד שבועיים, פחות יום, התקיימו הבחירות לרשויות המקומיות. בימים כתיקונם היינו עוסקים כנראה בעיקר בנושא הזה, אבל מה לעשות, מלחמה? ובכל זאת, גם בזמן המלחמה, השטח גואש, ואחת הזירות המרכזיות, איך לא, העיר ירושלים, שמהווה מיקרוקוסמוס למדינת ישראל, העיר שמאז ומתמיד הייתה במוקד העניין הציבורי, איתנו כאן באולפן, שניים מהמתמודדים, דור לוי, מתמודד ברשימת המאוחדים של ארי קינג, ויעלה דלנגה ביטון, מסיעת איחוד ירושלים, של עורך הדין יוסי חביליו. איך? הייחוד הירושלמי, אוקיי. נכון. שלום, שלום. שלום. שהצופים לא יתבלבלו. כן. אתם יודעים, אמרתי את זה בפתח הדברים שלי, שירושלים מהווה מיקרוקוסמוס, והנה אנחנו נמצאים באיזה סערה פוליטית, ציבורית, על עניין של גיוס, של גיוס
אזרחים חרדים שלא מתגייסים לצבא, ואיך לא ירושלים מהווה מקום מגורים לרבים מהתושבים הללו, וזה משהו שמסיר את המדינה, זה גם מסיר את הבחירות בירושלים, אתם בתחושה שלכם, יאללה? בוודאי. אני שרתתי 23 שנים בצבא, ביניהם 8 שנים במערך הגיוס, בלשכת הגיוס העירונית, עבדתי מאוד מול הקהילות החרדיות, אנחנו אפילו הגשנו האיחוד הירושלמי עתירה בנושא השוויון בנטל, בשירות, לאו דווקא בצבא, בשירות הלאומי, בעיניי ובעיני חברי העשייה שלנו, זה ערך עליון, ודאי השביעי באוקטובר, הדגיש מעל הכל את החשיבות שבשותפות הגורל הזו, ושל ההצטרפות של כל הקהילות בישראל, ודאי בירושלים, למאמץ הכולל. אין יותר, אתם לא יכולים לשבת שם ואנחנו נצא למלחמה. אי אפשר, ביחד ננצח, אז ביחד. ולכן, מבחינתי זה ערך עליון, זה חלק מלהיות ישראלי. כן. ירושלים מאבדת את הישראליות שלה. לא רק בתחום זה שהם לא לומדים לימודי ליבה, ולכן הם גם לא משתלבים למאוחר יותר בעולם התעסוקה, ואנחנו במקום כמעט הכי נמוך בארץ בנושא של תעסוקה, ודאי אצל גברים חרדים. ולכן זה הכל קשור בהכל. אתה לא לומד לימודי ליבה, אתה לא משתלב בעולם המקצועי, ואז אתה גם לא משתלב וזה משפיע בסוף על הכלכלה של העיר ירושלים, דור הציונות הדתית בירושלים, צריך לומר, אבל לא רק, הרבה מתושבי ירושלים לצערנו נפלו במהלך המלחמה הזו, ואנחנו שומעים את נבחרי הציבור, גם מהציונות הדתית, גם מעוצמה יהודית, שאתם חלק ממנה רק בבחירות המקומיות, שאומרים, צריך לעשות כאן שינוי בהיבט הזה של גיוס, ואני אקח אותך עוד שלב אחד קדימה שקשור לעירייה, זה עניין של תשלומים, אפילו תשלומי ארנונה, כי כמו שאלה אומרת, העניין של הכנסה כאלה למשפחה וכן הלאה וכן הלאה. אז קודם כל בוקר טוב. בשביל אוקטובר גם אני התגייסתי ל-101 ימים, הייתי במילואים, חוץ לבית, השארתי אישה, 3 ילדים מאחורה, וככה גם עזבנו את הקמפיין, ואני חושב שגם זה דבר שאפשר להגיד שככה כל הסיעות הירושלמיות התאגדו סביבו, ואתרנו וביקשנו שידחו את הבחירות, ובאמת בהחלט הצלחנו ודחו, אמנם לדעתי לא מספיק, אבל דחו, עדיין יש מלחמה, וחשוב לזכור את זה שעדיין יש מלחמה, ואנחנו צריכים בכל זאת לנהל איזשהו קמפיין, ומנסים לעשות את זה ברגישות ובכבוד הדדי בין כל המגזרים. בסוף אנחנו כמפלגה מייצגים את הציבור הדתי-לאומי, את הציבור הציוני-דתי בירושלים. לגבי מה ששאלת לגבי ההשתלבות של חרדים, גם בשירות שלי, במה שעשיתי ב-101 הימים האלה, הייתי קצין קישור לרשות בפיקוד העורף בגוש הציון, ובאמת ראינו שגם ביישובים החרדים יש איזושהי הירתמות גם הירתמות ורצון גם גם להתגייס, חבר'ה שיצאו להכשרה של ולטירונות של 02 ו-03 בשביל להיכנס לתוך המערך הזה. אני חושב שזה חשוב, אנחנו רואים את הציבור החרדי נרתם במהלך המלחמה הזאת, ואני חושב שכל הציבור הישראלי נרתם במהלך המלחמה הזאת, חילונים, דתיים, חרדים, אנחנו רואים את ההירתמות למען חיילי צהל, וגם למען התושבים, גם בעורף ראינו התארגנויות של כלל הציבור. וכשאנחנו מסתכלים באמת על העיר ירושלים, אתם נמצאים בקצוות שונים במערכת הפוליטית, דור אומר, אנחנו מנהלים את הקמפיין הזה, וצריך לומר ביושר באמת, בצורה מאוד, שאני כתושב העיר לא מרגיש אותה, צריך לומר, למעט שלטים שניתלו, אין הרגשה של מערכת בחירות, אולי זה עוד יגיע בשבועיים שנותרו. אתם מהקצוות השונים, אחרי השבעה באוקטובר, אחרי האירוע הזה, חושבים שאולי לאחד, כי אתם יודעים, בסוף, ברמה הפוליטית כאן בכנסת, אנחנו רואים תמיד את הקצוות, אלו בקואליציה, אלו באופוזיציה. אבל ברשויות המקומיות יש משהו אחר. לאורך שנים ייחדו פעולה המפלגות שדווקא בשלטון הלא מונציפלי, בשלטון הכללי, היו בנפרד. גם הפעם אפשר לשלב פעולה? תראה, קודם כל אנחנו, האיחוד הירושלמי בראשות יוסי חביליו, עשינו מהלך שהוא חסר תקדים. אתם התאחדתם ביניכם. השאלה אם אתם תשבו בקואליציה יחד עם אריה קנג. קודם כל, יוסי חביליו ולורה יושבים עכשיו בקואליציה, כי הבנו
ירושלים לא יכולה להרשות לעצמה את הפריבילגיה שלא משפיעים מבפנים, והם עשו דברים מדהימים בחמש שנים האחרונות האלה עבור הציבור הממלכתי כולו. אני מחשיבה את עצמי מסורתי דתייה, אגב ברשימה שלנו הקפדנו על 50-50 גם בנשים וגם בחילונים, אז יש לנו 10 דתיים ו10 מסורתיים וחילונים, ואני רוצה להגיד לך שאנחנו לא חושבים אותו דבר, ואני לא נושאת את שם האחדות לשווא. אחדות זה להתרכז. אבל אין פסילה. את אומרת, אנחנו לא פוסלים לשבת איתם. אני ודאי לא פוסלת את דור שהוא בשבילי ישראלי יפה, אבל אני בקולותיי, דור נבחר, הקול הליברלי שלי, גם למינהל הקהילתי יובלים, וגם בתנועה שהוא פעיל בה הקודמת, ובסוף הם הלכו ועשו ההפך מערכים ליברליים. הם שחקו את הערכים הליברליים שלנו. הם חברו לסיעות שמבחינתנו הם דור מחייך. כן, גמור, יגיע תורו, יגיע תורו. דור שותף, למשל, לאירוע שקרה לנו בשנה הזו, ששכונה, שהציוויון שלה הוא ברור, היה חילוני. זה תהליך מאוד מוכר בירושלים. אין כמעט היום. אני באתי לירושלים בשנות ה-70. רוב השכונות היו חילוניות, היו מעט שכונות חרדיות, או דתיות לאומיות. אני גדלתי בשכונות דתיות לאומיות, חילוניות, כמו גבעת מרדכי, בית וגן. תסתכל על השכונות האלה היום, אתה מבין את זה, מה קרה, זה מהלך שמשכפל את עצמו. בוא ניתן לדור להשיב בעניין הזה. אני רק אשלים בבקשה ואומר, שדור היה שותף למהלך של לקחת בית ספר מיתולוגי, ליידי דייביס, שנועד להביא לילדים משכונות, וילדים שהיה להם קשה להשתלב, לעשות גם בגרות וגם הכשרה מקצועית. זה בית ספר מיתולוגי, אני עבדתי שם איתם כשהייתי בצבא, והוא הפך את זה לבית ספר חרדי לבנות שלא גרות כולם בשכונה, רובן לא. אז בוא תגיב על העניין הזה. מטר משם יש בית ספר שבנות במיוחד. הזמן שלנו קצר ואני רוצה שתספיקו לדבר. אני תגיב לדבר הזה ותגיב לעניין הזה ששאלתי, כי בסוף אנחנו רואים פה את העניין ש... ושמענו את זה לפני השבעה באוקטובר, של הפיד, יש עתיד, פוסלים את אלו שמייצגים את בן גביר, את עוצמה יהודית, ולהפך, השאלה אם זה עדיין יקרה, שאתה אומר, אז מה שהיה נכון אז, לא נכון היום. רק ביום שישי האחרון היינו ביחד עם הסיעה של יוסי חביליו, גם אני וגם אריה קינג, הגענו לאפנינג נטיות למען הרי ירושלים, לשמור על הרי ירושלים. אז יודעים לשלב כוחות איפה שצריך, ואנחנו למען ירושלים הירוקה, שירושלים לא תתמלא במגדלים ומגדלי בטון, אז אנחנו פועלים ביחד, יד ביד, ביחד עם כל הסיעות. גם בקואליציה הזאת ראינו את אריה קינג ואת יוסי חבילו יושבים ביחד, שתיהם היו סגני ראש עיר, שניהם ישבו ביחד באותה קואליציה. לגבי מה שחברתי כאן אמרה, שהובלתי במינהל הקהילתי שלי, אז במינהל הקהילתי נבחרתי לפני כשנתיים וחצי להיות יושב ראש מינהל קהילתי, גם בבחירות שהציבור בחר בי, והציבור בחרו בי גם חילונים, גם דתיים, גם חרדים, כולם בחרו בי, ובסופו של דבר הגעתי להיות יושב ראש מינהל קהילתי אחרי 12 שנים שלא היו בחירות. נבחרתי ואני לקחתי על עצמי לקדם את הדבר הזה שנקרא אחדות. גם בקואליציה שהרכבתי בתוך המינהל הקהילתי, כולם ישבו, כולם. 9 חברים. זאת אומרת, יעלה הצביון החרדי דתי, הוא משתלט על העיר, אין מה לעשות, זו עובדה. אז אני אגיב לזה, שנייה. אתה צריך להתמודד עם זה שרוב בוחריך מאוד כועסים עליך. כי הפנית להם עורף, ובעטת ורמסת את הערכים הכי חשובים להם. פגעת בצביון של אחת השכונות שהכי מזוהות בירושלים, של הציבור הממלכתי הישראלי. קודם כל, הליברלי. את רוצה לתת לי גם להגיב? סליחה, אני מתנצלת. קודם כל, לא פגעתי בצביון, ירושלים, החרדים, יש כאלף תלמידות חרדיות שיוצאות כל בוקר, בהסעות מחוץ לירושלים, לא אני הבאתי אותם לגור בקריית יובל. הם בחרו להגיע ולגור בקריית יובל, לא בגלל שאני הבאתי אותם, והרבה לפני שהייתי יושב ראש מנהל קהילתי, הגיעו משפחות חרדיות לגור בקריית יובל, שמביאים נתונים לעירייה, אגב, העירייה שהעבירה את ההחלטה הזאת, העירייה שאתם ישבתם בה בקואליציה, אני עדיין לא הייתי חבר מועצה, אתם ישבתם בקואליציה שהעבירה את ההחלטה להעביר את בית הספר, אני תמכתי בזה, ואני לא מתבייש בזה שתמכתי טוב, בזה. טוב, נותר לנו ממש דקה האחרונה, אז אני רוצה משפט ציון שלך ומשפט ציון שלך. משפט אחרון בעניין הזה, שיש 1,000 תלמידות שנוסעות כל בוקר, 20 דקות, חצי שעה בפקקים, ועומדות בפקקים כל בוקר, וצריכות לנסוע לבית הספר בכיתה א', ב', ג', אז כן, אני תומך שהם ילכו ברגל לבית הספר שלהם. טוב, משפט לסיום, ואולי נסיים אחדות כלשהי. קודם כל, אנחנו לא נגד אחדות. אנחנו עושים אותה יום-יום. בשביעי באוקטובר האחיין שלי נפל, לוחם ימ"מ, רק אתמול הייתי פה בכנס בכנסת. אנחנו, למחרת השבעה, אני פה התייצבתי בחמ"ל האזרחי, יחד עם היריבים שלנו, ועם ארגונים מדהימים, ועם נשים
אדירות, ויצרנו חמל אזרחי, עבדנו כתף אל כתף. ואני רוצה להגיד, ירושלים חייבת, באמת חייבת, היא עיר הבירה, היא סמל, יותר ויותר הופכת להיות ענייה ופחות עיר בירה, פחות ישראלית, פחות דמוקרטית, פחות קוסמופוליטית, פחות מאירת פנים, היא צריכה להיות בית לכל העמים ולכל הקהילות בישראל, והחרדיות... אם חשבתי שהבחירות האלה לא יצריות, הבנתי עכשיו בעשר דקות האחרונות שהן יצריות. הן רציניות, ואנחנו עובדים קשה, ונמצאים בכל מקום. ילד אלנגה. ואני מאחלת לעיר שלנו. אנחנו ממש חייבים לסיים לצערי. דור לוי, הוא היה אמור להיות, אז אני נותן לך בשתי מילים. משפט סיכום שלי. ברשימה שלנו, השתדלנו להרכיב רשימה מגוונת מכל גבי הציונות. דור לוי, רשימת מאוחדים, ילד אלנגה, סיעת איחוד ירושלמי, תודה רבה לשניכם שנשארתם איתנו. אנחנו מסיימים, עוברים לוועדות הכנסת בשעה 11:00, אנחנו משדרים את מליאת הכנסת. תודה שצפיתם, להתראות.